נכון, מנשה, נכון. זה לא הבנק שלנו, אבל לא כיף לראות בנק סגור. הבנקים מנסים לאחרונה להשתפר בשירות, אז קודם כל, שפו. כשמגיע, מגיע. רק אם אני יכול להמליץ. אני לא חושב שנכון להמשיך ולסגור סניפים. יכול להיות ששווה אפילו לפתוח חדשים, כמו שעושים אצלנו. אין מה לעשות. לפעמים אנשים צריכים לפגוש אנשים. אז שווה לחשוב על זה, אם כבר משפרים. יאללה, תהיו טובים. לא לבכות, מנש, לא לבכות. נורא רגיש. לא יודע איך הוא יצא ככה. בני אדם, לפני הכל, מזרחי טפחות.